שמתחילים מחדש, אסף, שיהיה בהצלחה. ויצאנו לדרך. הופה, אלוש, קח אותנו. איפה אתם? אלוש, עד עכשיו זה היה חימום. קדימה, תן לנו פה הופעה בראש, קדימה. איפה אתם כאן? תנו לו כפיים שאני רוצה לראות פה תרגילים. שיפלסת תיפול לי למטה. תן. איפה הכפיים? איזה תקתוקים? הופה! הנה זה מתחמם, הנה זה קורה. איזה דיוק. רותי, אל תפחד, אתה יותר מפחיד ממנו. הופ. שוט מדהים מה שהוא מוציא מהמסוק הזה, הילד הזה. איפה הכפיים שלכם? כן, לא... הנה על העולם. יואו. משהו שם נשאר על הרצפה. אבנים? טוב. חבר'ה, לא מגיע לו כפיים, אני לא מבין אתכם. לא מגיע לו כפיים. משהו נפל שם, זה הלב שלי. אוי. זה 1,000 שקל.